נוהגים לומר את פרשת המן בכל יום ויום. מה העניין להגיד את פרשת המן? לא המן בן המדדה, המן שקיבלו אכלו אבותינו במדבר. אומרים את זה בכל יום. בין ההסברים שהגור הזקן מביא בשולחן ערוך, הוא מביא שני הסברים. הוא מביא קודם כל הסבר בשלב ראשון ואחר כך בשלב שני. ידוע שהגור הזקן חיבר את שולחן ערוך, אז לכתחילה יש מהדורה קמא ואחר כך יש מהדורה תניאטה, מהדורה שנייה. בנוגע למן, הגור הזקן עושה הבדלים. במהדורה הראשונה הוא כותב למה אומרים את פרשת המן בכל יום, כיוון שפרשת המן היא מבטאת את האמונה של יהודי בקדוש ברוך הוא. איפה רואים במן אמונה בקדוש ברוך הוא? במן שהמעדיף לא הוסיף והמפחיד לא הוריד. זאת אומרת, כולם קיבלו את העומר, מידה וזהו זה. היו כאלה שהוסיפו לעצמם, הגיעו הביתה וראו את הכמות של עומר. היו כאלה שהפחיתו וגם הם קיבלו את העומר. במושגים שלנו פירושו של דבר, כשבן אדם צריך את פרנסתו, אז הוא חושב שהוא יישב עוד שעתיים בעסק, ובלילה יחלום על העסק, אז העסק יסגסג. אומרים לו, כבר קדמו לך חכמים, וכבר לפני שהקדוש ברוך הוא הכניס את העם ישראל לארץ ישראל, הוא כבר הראה להם את זה ברור ופשוט, כמה שנגזר ככה תקבל. זה מה שאתה תמלא ותתאמר ותלך לפנות בוקר למלא את הקדים שלך במן, זה תגיע הביתה, תקבל את אותה המידה. ואותו אחד שיעבוד כאן